פסוק ו', כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. אומר הגר"א, כלומר, על ידי שתלך בחמישה דברים שהם חוכמה ובינה ודעת ותורה ומעשה, ייתן השם לך חוכמה ומפיו ייתן דעת ותבונה, ודי למבין. ולמטה הוא מביא בהערה פירוש שהקדוש ברוך הוא ייתן לו סייעתא דשמיא ויוסיף לקח חוכמה, כי החוכמה מאין תימצא? שילמד דברים עוד וימצא דברים אשר לא ידע מתחילה מפיו, ממה שילמד החוכמה ויוצא מפיו. ידע החוכמה על בוריה בשתי בחינות, בדעת ותבונה. ותבונה הוא גם כן דעת, רק שידע החוכמה על בוריה לעצמו, אבל אינו יכול להסביר עדיין לאחרים. ותבונה שיכול להסביר וללמד גם לאחרים. וזהו, כד ינקה לבניין נקרא תבונה. וזהו שמפיו, ממה שיוצא מפיו, ייתן לו השם דעת, שידע על בוריו. ותבונה שיכול להסביר לאחרים, בעבד. בכמה וכמה פעמים מעריך ומרחיב כאן הגר"א את הכוח הגדול והחשיבות הגדולה של מפיו, שאדם יגיד את הדברים. כי חיים הם למוצאיהם, אל תקרא למוצאיהם, אלא למוציאיהם. הוא מרחיב כאן בכמה וכמה מקומות, וגם כאן הם קודמים ביטוי. אנחנו רואים כאן לסיכום, קודם חמישה דברים. חוכמה, בינה, דעת, תורה, מעשה. חוכמה, בינה, דעת, אלה כלים. כלים שנמצאים לכל בן אדם. חוכמה, בינה, דעת. השאלה היא רק מידת הניצול של הכלים. מידת הניצול של האדם את הכלים שלהם היא מאוד מאוד נמוכה. מאוד מאוד נמוכה. אנשי מדע אומרים שאפילו איינשטיין ניצל רק בקושי עשירית במוח שלו. אפילו ברמה הזאת. מאוד מאוד נמוכה. זה של החוכמה. של הבינה עוד פחות, ושל הדעת שואף לאפס. אז בעינם קודם כל צריך לפתח את זה. חוכמה, בינה ודעת. עכשיו אז בא החלק של התורה. חלק של תורה כמו שכתוב בספרים מלשון הוראה. הוראה פירושו איך באדם צריך להתנהג בעולם. זה שיש לבאדם חוכמה, זה מאפשר לו ללמוד. אבל זה עוד לא יביא אותו להבין מה הוא צריך לעשות. גם אם יחיה שנות מתושלח. עם יחיה שנות מתושלח. הרמב״ם כותב, בהקדמה לפירוש המשנה כותב הרמב״ם, בשביל מה יש כל כך הרבה אנשים בעולם? מה צריכים כל כך הרבה אנשים בעולם? אומר הרמב״ם, בעינם היה צריך לעשות בעצמו את הכל, ימי מתושלח לא יספיקו לו. הוא צריך לעשות לעצמו גם בגדים וגם נעליים וגם אוכל וגם כביש וגם בית וגם הכל. אז ככה זה מתחלק להרבה אנשים. הרבה אנשים. כך גם באותו דבר. אם באדם יש לך דעת הכל, לא יודע כלום. אז זה מתחלק להרבה הרבה דורות, כל אחד קצת קידם משהו. אבל בסך הכל לא יודעים עוד מה לעשות. כל ההתקדמות היא רק ברמה של חיצוניות. אבל מה בן אדם באמת צריך לעשות, זה עד היום לא יודעים את זה. כלומר, מה בן אדם צריך לעשות? כל המדע וכל הטכנולוגיה, רק ברמה של חוציונות, כמו שדיברנו אתמול, זה הכל רק ברמה של הקליפה.
קליפה פירושה חיצוניות, קליפה פירושה הגוף. כל המדע וכל הטכנולוגיה, מה הם יכולים לעשות? נעליים כאלה ומטוס כזה וקרם כזה ואוכל כזה, דברים נפלאים מאוד. אבל כל מה שעוסק את הטכנולוגיה וכל מה שעוסק המדע, זה הכל רק בטיפול בקליפה, שזה הגוף, זה החיצוניות. אבל מאחר והאדם האמיתי זה הנשמה, זה הגוף, זה פנימיות, הם לא ידעו ולא ידעו לעולם ועד. זה תורה. התורה באה לנפש של בית אדם. התורה באה לתת לבן אדם את המציאות האמיתית שלו, זה הפירוש. אבל אם בן אדם אין לו שכל, הוא גם לא ידע את התורה. זה שדיברנו. אם אין חוכמה, אין יראה. בן אדם שאין לו שכל, הוא לא יכול לדעת גם יראת שמיים. לכן שותה פטור מהמצוות. שותה פטור מהמצוות. לכן ילד קטן פטור מהמצוות. כי אין לו שכל, מה אפשר לעשות? נדמה עולם בר דעת, עולם בר דעת. אתה חונן לאדם דעת, למד נוש בינה, כשכו נתן לבן אדם חוכמה, בינה ודעת. הכל בשביל מה? זה טעות. אנשים חושבים שבן אדם קיבל אינטליגנציה, חוכמה, דעת, תבונה, בשביל שהוא יבנה חלליות, ויבנה מנהרות, ויבנה מגדלים. זה בכלל בכלל לא נכון. בשביל זה מספיק ראש של נמלה. מספיק שכל וגודל של סיכה. ורק בימינו אנו אנחנו יכולים להבין את מה שאני אומר לכם עכשיו. זה כבר כתוב ברמב"ם. אנחנו בעידן השבבים, שכל שבב הוא אכסירית ומאית מהקודם, ומכניסים אינפורמציה בכמות שאני לא יודע אפילו כמה, ובגודל של סיכה, קצת פחות מסיכה. נו, אז מה? מחר יהיה עוד מאית סיכה. אז אנחנו מבינים מה זה מוח של נמלה. אז מוח של נמלה יודעת לעשות מגדלים. המגדלים של הטרמיטים, של הנמלים, שבונו כאלה, זה 300 קומות, 300 קומות. עוד לא בנו היום מגדל של 300 קומות. מי יודעות? כלומר, בשביל דברים כאלה מספיק ראש של נמלה. כל הדברים. הם יודעים טוב. ואתם חושבים בשביל לעשות ספוטניקים וחלליות צריך אז בשכל, מה פתאום? הציפור כזו קטנה, כזו קטנה, היא יודעת לנווט לבד, היא נוסעת 24 אלף קילומטר בשנה, ציפור אחד. בלי מפות, בלי צוותות, בלי חליפות חלל, בלי מחלים נתיקים, בלי כל מיני, היא יודעת. כבר כאילו הוא יכל לשתול לה בשכל שלה, בתאים שלה, ואני יודע איפה. את כל המדע. ושוב, דיבות. הקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם את השכל הגדול בשביל הדבר הכי קשה בעולם, איך הוא צריך להתנהג. זה הכי קשה. איך הוא צריך, תורה זה בלשון דרך, איך הוא צריך להתנהג, הנשמה שלו. מה הנשמה שלו צריכה לעשות. הנשמה היא באמת עסק מורכב. מורכב בעולם, היא יותר מורכב מכל הדברים כולם, זה הפירוש. יש חוכמה, יש בינה דעת, אחר כך צריך תורה, אחר כך מעשה. אחר כך הוא יודע מה לעשות. תימו לב, מעשה זה הדבר האחרון, זה נקרא סוף מעשה, זו עכשיו התחילה. סוף מעשה. החזוני שאמר פעם, שמבצע הכי קשה בעולם, זה לעבור את ה-70 שנה כאן, בלי שאף בן אדם בעולם יהיה לו תרומת עליך. תרומת. לא מכות, לא כללות, לא צרות, לא ויכוחים, לא לשון הרות. תרומת. זה הכי קשה. כמו שהייתי אומר, הדבר הכי קשה, לנסוע עם רולס רויס על הערים, בלי לקבל לה שריטה. נו, זה בשביל זה צריך רכב שטח. מכונית, ככה, מודרת, מודרת, על הסלעים, אני יודע איפה, אני מקבל להפסריטה. אז זה תורה. לכן, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת תבלין. יצר הרע זה לא של הגוף. לא של הגוף. של הנשמה. והנשמה היא פועלת בצורות דרך הגוף, באמצעות הגוף וכדומה, והנשמה. זה מה שהוא אומר כאן. עד ממילא, אם אתה תעשה את זה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך
הוא מסביר גם דברים חדשים, דברים חדשים. כלומר, גם בחוכמה יפתחו לך פתחים חדשים, גם בדעת, גם בתבונה, פירושו, אין השם ייתן חוכמה מפיו, זה פירוש של הפסוק הזה שחז"ל הרחיבו עליו את הדיבור. אין השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. מה כאן הנקודה המעניינת בפסוק? הפסוק היה צריך לומר ככה, אין השם נתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. הוא נתן את התורה בהר סיני, נתן למשה רבינו. אבל כאן שלמה המלך מדבר בלשון עתיד. והפסוק הזה אמור להיקרא על ידי כל אחד מאיתנו בלשון עתיד. כלומר, גם לדורות האחרים, לדור ודור. אז מה פירוש ייתן? הרי התורה כבר ניתנה בהר סיני. אלא תראו באריכות בספר נפש החיים, בעיר רבינו חיים מוולוז'ין, והביא לזה מאות מאות מובאות ומקורות, שהחוכמה היא לא מפסיקה אף פעם. האדם יכול להגיע לדרגה שהוא מקבל מפיו של הקדוש ברוך הוא. כי כמו שהקדוש ברוך הוא אינסופי, אז גם התורה אינסופית. התורה שבכתב נגמרה, זהו. זאת התורה אשר שם משה בני בני ישראל, נגמרה. אי אפשר להוסיף אפילו עוד קטנה. אפילו טעם אחד אי אפשר להוסיף. התנ"ך, דברי הנבואה, נגמרו. בתחילת בית שני נגמר. תם עידן הנבואה עד שיבוא אליהו. זה תורה שבכתב. אבל תורה שבעל פה לא תיגמר לעולם ועד. כי כמו שהקדוש ברוך הוא אינסופי, גם התורה זה אינסופי. אלה הם הדברים המתחדשים לכל אדם וכל אחד מאיתכם. אני משוכנע, משוכנע. חווה את זה. פתאום בא לו פירוש חדש, פתאום הערה חדשה, שהוא לא קרא את זה ולא שמע את זה ולא ראה. אז מאיפה זה בא? אין השם ייתן חוכמה ודרגה יותר גבוהה מפיו דעת ותבונה. מפיו דעת ותבונה. וחז"ל נתנו לזה משל גדול ועמוק עד מאוד. משל לאמא שהייתה מאכילה את הבן שלה. נתנה לו, נתנה לו. אחר כך הוא אומר, לא, אני לא רוצה את זה, זה מה שבפה שלך, מהחתיכה הזאת שאתה אכלת, את זה אני רוצה. אמר לו, טוב, אני אתן לך מהפה שלי. הוא רוצה מהפה שלו, נותן לילד שלו. ילד קטן, זה אתה אכלת את זה. כך כביכול אמרו חז"ל, שהאדם, כשהקדוש הוא מחבב אותו, נותן לו מפיו כביכול. כלומר, אני רוצה לא מה שכתוב כאן בספרים, אני רוצה מהפה שלך. זה הדרגה הכי גבוהה. אין השם ייתן חוכמה. לא חד הוא ייתן חוכמה. אבל הדרגות הגבוהות, בינה ודעת, אסור, ראינו, יש דרגות, כל דבר זה עוד דרגה ועוד דרגה ועוד דרגה, זה דרגות אינסוף. יש דרגות אינסוף בחוכמה, כמו שאתם רואים כל היום, אפילו ברמה, כמו שדיברנו של החומר, של הקליפה, העולם כולו מתמלא כל יום אינפורמציה שכבר אין גבול, אין גבול, כבר מתפוצצים כל המחשבים, אין גבול. כבר אין איש מדע אחד, לא שיודע את כל המדעים. לפני כמה עשרות שנים עוד היו אנשים שידעו את כל המדע, מה שנקרא. אחר כך כבר, לא, לפני איזה 20 שנה היו לא ידעו את כל המדע, אבל בוא נגיד, היה בן אדם ידע את כל הרפואה, נגיד, היה בן אדם ידע את כל הפיזיקה, היום גם זה לא קיים כבר. כל כך הרבה מתרבה ומתרבה, שיש מומחה לעיניים ומומחה לאוזניים ומומחה לתוך טאטו, זה מומחה לזה, ספציפיקציות מה שנקרא, מרוב ידע, או ידע, גודל כל הזמן. תחבות. כך גם בתורה. ולכן אנחנו רואים דברים, הנה, שדווקא כל דור ודור, התורה מתרבה. הרי לכאורה יש ירידת הדורות. זה ברמה אחת. מצד שני יש, זה כתוב בספרים שככה היה, שמהמאה השישית לאלף השישי, יפתחו שערי חוכמה. משנת תף ריש באמת התחיל זרם בהכל, גם בתורה. לא היה דבר כזה כמו היום. כל מיני ספרים וכתבי יד ונפתחים ולומדים עם כל הדברים. אין סוף. אבל אז יש דברים יותר עמוקים, שהם
בעיניי מקבל אותם ברמה אישית. זה נקרא מפיו. זה לא חוכמה. זה שומר הפסוק. מפיו דעת ותבונה. זה מה שהוא הסביר כאן. שאדם יקבל, עכשיו אחד הכלים זה, אחד הכלים זה הדיבור. הוא מדגיש את זה כמה פעמים הקרא. שעל ידי שבן אדם מדבר, אז הוא מפעיל את הכוחות הפנימיים שלו. ויהי אדם לנפש חיה לרוח ממלא לך. זה הכלי להוציא. ואז הוא מסביר שתי בחינות. יש דבר שבן אדם מבין, אבל הוא לא יודע להסביר לאחר. תבונה שיכול להסביר גם ללמד לאחרים. מה הפירוש? לכאורה זה רטוריקה. זה כוח דיבור, זה כוח הסבר. אבל האמת היא לא ככה. קיבלנו מרבותינו כלל גדול. חיסרון בהסברה, חיסרון בהבנה. לפעמים יש לנו משהו, ואני אומר, תראה, אני מבין זה, אני לא יודע איך להסביר את זה. מה התשובה? סימן שאתה עוד לא מבין מספיק. זה בשלבי לידה, זה בשלבי הריון. זה כמו אותו עובר שהוא בבטן, רק האמא מרגישה אותו. אחרים עוד לא רואים אותו. למה? כי הוא עוד לא גמור. כשהוא יהיה גמור, הוא יצא החוצה, כבר כולם יראו אותו. יש לנו רעיון, אני לא יודע איך להסביר את זה, אני לא יודע איך לבטא את זה, אז הפירוש הוא שזה עוד לא מבין לך מספיק. וכשהדברים יהיו ברורים לך כסמלה, אתה תדע לנסיח, זה מה שהוא מסביר כאן. אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך את הכוח להסביר גם לאחרים, תבונה שיכול להסביר וללמד גם לאחרים. ממה שיוצאים מפיו ייתן לו השם דעת שידע על בוריו. ותבונה שיכול להסביר לאחרים ואבן. כאן הכוח להסביר לאחרים הוא כוח של פנימיות שהקדוש ברוך הוא צריך לתת לזה לחוד. כלומר, לכל דבר יש רובד אחר. אז מה? מה שנדרש מהאדם זה להכין את התשתית. להכין את התשתית. הפירושו, זה מה שהתבהר בפסוקים הקודמים. זה מה שהוא מסכם כאן בפסוק האחרון. על ידי שתלך בחמישה דברים שהם חוכמה ובינה ודעת ותורה ומעשה, על ידי שאתה מכין את התשתית, אז הקדוש ברוך הוא יכול לתת לך. למשל, למה הדבר דומה? אתה קונה מחשב X, אז הוא אומר לך, תשמע, אני יש לי תוכנה כזאת, תוכנה כזאת, אבל התוכנה הזאת צריכה את הכלים האלה, צריכה כך וכך ג'יגה, צריכה כך וכך מגה, צריכה כך וכך מהירות, כלים. אם אין לך כלים, כל הרצון הטוב, אני לא יכול לתת לך. אז קיבלת. פתאום מתקדמת התוכנה, מתקדם הידע, אתה צריך כלים אחרים. אתה צריך להכין את הכלים. הכלים זה חמישה. ולמה דווקא חמישה? כי הכל בנוי תחת האות ה'. למה דווקא ה'? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה בחמש, אתם יודעים, ב-ה'. כי בקה השם צור עולמים, ביוד עולם הבא, עולם הזה בחמש. לכן מבואר בספרים הקדושים, יש לבן אדם חמש וחמש. חמש ימין וחמש שמאל, כי זה שתי בחינות, ימין ושמאל זה שתי בחינות. חמש וחמש. לכן גם הדיברות, התורה נתנה שתי לוחות. לא אבן אחד כתוב חמש, אבן אחד כתוב חמש. אבן אחד כתוב חמש בין אדם למקום, אבן אחד כתוב חמש בין אדם לחברו. זה הכל. הכל בנוי העולם ברמה הזאת של חמש. החמש זה הצורה של ההתקשרות, ואתם זוכרים מה שלמדנו בגמרא במנחות, למה העולם הזה דומה בדיוק להי. נברא בי, אתם זוכרים, בפתח למעלה, בפתח בצד וכדומה. אז זה מה שהוא אומר כאן. אם אתה תכין את חמשת הכלים האלה, אלה חמש קומות, אז הקדוש ברוך הוא יוכל להטעין בך, מה שנקרא בשפה שימינו. אתה תוכל לתת לו את המידע. אבל אם אתה לא תכין את הכלים, אז אתה לא תוכל לקבל גם את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך.